הלאה לינון, ערב טוב, אנחנו כאן בבת ים, בטיילת, טיילת המסחר זה נקרא כאן בבת ים, אפשר לראות מאחורינו, פשוט מקום יפה, התפתח בצורה מרשימה, עוד מעט תשמעו את כל הפרטים, וכמובן אירועי היום, השאלות שלכם, כל מה שיש לאולפן הפתוח להציע, שבשורה התחתונה זה אתם בבית, זו ההצעה שלנו, הפסקה, לא הפסקה, פתיח קל, ואנחנו מיד מתחילים. האולפן הפתוח, כאן בבת ים, בטיילת, יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין, אני מוכרח לומר שאני עדיין בהלם ממה שקורה פה מסביב. גורדי שחקים, פשוט הפיתוח של המקום, היופי שלו, הירידה הזאת לטיילת. אין לי אלא לומר שמיאמי ביץ' נראית הרבה פחות טוב. לך תפגין בבלפור. כן, לך תפגין, כן, תגיד שהכל כן, לא בסדר, כן. ארי שמה, מה אתה אומר, אתה לא הולך להפגין. מכיוון שיורם היה רבות במיאמי ביץ', אני אתאר לעצמי, את הוא ביקר את החסיד הידוע, הצדיק הידוע, מאיר לנסקי. חוסיד. חוסיד, אז לי אין, הייתם מדברים ביידיש, נכון? עם האיש היהודי הטוב הזה, כן? אז אני אין לי מה להשוות, אבל משהו אחד אני חייב לומר, כן, בת ימי דרך אגב אחלה עיר, זאת אומרת שהייתי מצליח, דרך אגב, שהייתי מצליח עם בחורות, הייתי יוצא 40 בת ימיות. הוא חייב להתחיל תוכנית בצורה הזאת, חייב. אבל היום אני מצליח מאוד, אז אני יוצא עם פתח תקוואית. אבל אני חייב להגיד לך משהו, בת ימי אחלה עיר, דרך אגב, אחד מראשי העיר שפיתח אותה הכי הרבה, לפי דעתי מאיר לחיאני. אין ספק בכלל. החבר הטוב שלנו, שלצערי בית המשפט המחוזי הצליח לשלוח אותו לעשרה חודשי מאסר ברוטו על עבירה של הפרת אמונים. זה היה הפעם הראשונה, בעירור. תציע לו לעשות עבירות בנייה, אז לא יעשו לו כלום. הפעם הראשונה שאדם נכנס לכלא על הפרת אמונים, הפכו פסק דין של בית משפט שלום. מאיר לחיאני לפי דעתי היה ראש עירייה נהדר של בת ים. והציבור כן, הציבור אהב אותו גם מאוד, כן, אין ספק בכלל. אבל בתי המשפט פחות, לפעמים מה שקובע זה בתי המשפט. לפעמים? כן. לפעמים? כן. רק לפעמים, מה אתה אומר? רק לפעמים בתי המשפט קובעים. הלוואי. אולי לפעמים הם לא קובעים. תראה, בתי המשפט, מאז כינון הדיקטטורה של בגץ, שהמהלך הסופי שלה היה לפני 25 שנה עם פסק דין, שבגץ שדד לעצמו את הסמכות לפסול חוקים, מאז הגענו למצב שמצד אחד אומרים לנתניהו כמה משרדים הוא יכול לעמוד בראשם, ומצד שני אומרים לכחלון כמה מס הוא יכול או לא יכול להטיל על טבק בתבזורת, ובלי שהוא יוכל להיות מיוצג בדיון הזה. וכמה זמן ומה המידתיות בכך שמותר למדינה לעצור את המבקשי מקלט, מסתננים, איך שתבחר. כן. כן. טוב, בקיצור, כפי שאני אומר, וצריך לחזור, כי כל אחד ואחד מאיתנו צריך להפנים את זה. אנחנו דמוקרטיה לכאורה. אנחנו נתונים זה דור שלם תחת שלטון מובהק של הדיקטטורה של בגץ. כן, טוב, אני מזכיר לכם, חברים, אנחנו כאן בטיילת בבת ים, שואלת רותי אמזלג אם אפשר לבוא לבקר. בוודאי, אתגר הקהל, העיר שלך. אנחנו מבקרים כאן. ובמסגרת הדיקטטורה של בגץ גם יכולים להינתן פסקי דין עצובים של בתי משפט שלום. אנשים לא מבינים את זה. פסק הדין היום של בית משפט השלום בירושלים, כבוד השופטת דורית פיינשטיין, שנתן אישר צו למניעת הטרדה מאיימת לשישה חודשים נגד יאיר נתניהו, שאסור לו להטריד לכאורה את חמשת חברי עמותת קריים מיניסטר, שמה הייתה הטרדה, הוא בסך הכל אמר להם, הם מפגינים מתחת לבית שלי, אתם אנשי ציבור, שלח את הכתובות שלהם כפי שמופיעות ברשם העמותות, עם הכתובות שלהם, בלי תעודות זהות, אמר לכו תפגינו שם. הגישו אנשים בקשה לצו למניעת הטרדה מאיימת. אני רוצה להסביר לצופים שלא יודעים. הצו הזה, המקום שלו, זה לא לעסוק בשאלות של חופש ביטוי. החוק שמאשר את הצו הזה בא לעולם על מנת להגן מנשים שהבעלים רודפים אחריהם, מבעלים שאנשים רודפות אחריהן, מאיזה משוגע שמציק לפלוני, הוא לא בא להתעסק בשאלות של חופש הביטוי. עצם העובדה שהשופטת קבעה שהציוץ הזה של יאיר היה מבחינת הטרדה,
הוא פגיעה אנושה בחופש הביטוי, כי מה יגידו? מותר למעשה לחיים שדמי, שדרך אגב, הידיד שלי הזה, חיים שדמי, יכול להגיד מה שהוא רוצה, הוא איים במפורשות לרצח או, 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 או לפגיעה בראש הממשלה נתניהו. אני בטוח שהוא לא היה עושה שום דבר. ובבן שלו, ובבן שלו. אני בטוח שהוא לא היה עושה שום דבר, אבל מצד אחד, בית המשפט הכשיר תופעה, שמותר לצד אחד לעשות עבירה פלילית, ולצד השני, לצד השני, אסור לענות לו אפילו במטבע פחותה מזאת. זאת הרי שערוריה שאין כדוגמתה, ואני קראתי על כבוד השופטת, תראה. על דורית. היא הייתה, כבוד השופטת, אני לא אקרא לה דורית, אני לא מכיר אותה, אולי היא בחורה נחמדה, היא בטוח חכמה, היא ראויה, הרי אחרת לא היו בוחרים אותה להיות שופטת. אבל היא הייתה עוזרת פרלמנטרית בכנסת. אני לא יודע, יכול להיות שהיא עם כיפה סרוגה והיא הייתה עוזרת פרלמנטרית של דוקטור מיכאל בן-ארי, אני לא יודע. יכול להיות שהיא הייתה באגודת ישראל. אני לא יודע, רק קראתי. אבל יכול להיות שגם טעיתי בהנחות שלי, והיא הייתה עוזרת פרלמנטרית של צד אחר של המפה. וזה בא בשבוע שכבוד השופטת ענת יהב, שופטת מעצרים, שהחליטה לשחרר את החבר'ה שאיתמר בן גביר הגן עליהם, האוהדי מכבי שלכאורה תקפו בהפגנה, כולם ירדו עליה בחזרה. למה? כי הם קראו כותרות, הם לא קראו את חומר החקירה. אחרי יום וחצי שבהם טוענים, וכמובן אני נגד דברים כאלה, הם התרחשו, שהצד הזה היה הצד הרע והוא בא להתקיף, היא קראה את חומר החקירה ואומרת, לא, זה באמצע ואין פה עילת מעצר בגלל כל מיני סיבות. אז אותה תוקפים שהיא פועלת לפי החוק, סימן לי פה הצלם הנחמד לעשות ככה, כן? אבל אין רעש מאחורינו, הכל בסדר, עגלים, בריזה. בקיצור, הפסיקה הזאת של כבוד השופטת דורית פיינשטיין היא פגיעה נוספת בחופש הביטוי. ברגע שמכניסים דבר כזה, ואתה הראית לי את מה שחבר שלך, עורך דין המשפטן הבכיר, כתב לך, היא גם הורתה לו להוריד את הציוץ. ממתי צו למניעת הטרדה מתייחס גם לצדדים שליליים? אבל גם זה, לא, זה פשוט, זה החלטה שאני מקווה שעורך הדין יוסי כהן ויאיר נתניהו יערערו עליה. ישראל שואל אותי האם יאיר מתכוון לערער. אני, ככל שידוע לי, כנראה שכן. פשוט אפשר לקבל את זה בצורה כזאת, אבל אני אגיד לך מה הקטע. אני רק, יורם, אתה גם מכיר את זה. ערעור עולה כסף, כל דבר עולה כסף. כשבאים מולך אנשים ממומנים שיש להם כסף, ואתה לא, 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 אני לא דואג. כמה עולה ערעור לעליון? לא, לא לעליון, פה זה לבית משפט מחוזי. אני סומך על הקשרים של עורך הדין יוסי כהן ויאיר, הכל בסדר וזה, ואם לא, אני ממית עצמי לערעור. זאת לא הבעיה של הכסף. גם על זה צריך להסתכל. תראה, אצל יאיר אולי לא, אבל אצל אדם הסביר, הפשוט, המצוי, זה בהחלט שיקול. בסדר. משום שהוא לא יכול להגיש ערעור לבד, הוא צריך לפנות לעורך דין. בסדר, זה נכון. עורך דין לא עובד בחינם. ובטח אחד כזה, רק אני מוכרח להסתייג מדבר אחד שאמר ידידי, הקולגה שלי, ארי שמאי, שזה חסר תקדים, יוצא דופן. לא. החלטות מהסוג הזה הם לחם חוקה של מערכת המשפט בכל הרמות, בכל הדרגות. לא, דיברתי על המקרה הספציפי, לא, שניתן סב למניעת הטרדה מיימת על מקרה כזה. אבל אני אומר שוב, אני אומר שוב, אין בזה שום דבר חריג מבחינת החלטות ופסקי דין של בתי המשפט. כאלה ניתנים חדשות לבקרים, כאשר לא מדובר במישהו ידוע, אז הציבור לעולם לא ידע מהדברים האלה. אבל יום יום ניתנים החלטות, ניתנות החלטות בלתי מתקבלות על הדעת בכל בתי המשפט, בכל הרמות, בכל הערים, בכל המושבות, בכל המקומות. טוב, אני לא אומר שרק כאלה, חלילה. אבל החלטות מהסוג הזה ניתנות על בסיס יומיומי. לפני שנדבר על הרקטה שנפלה לפני שעה קלה. איפה? יורתה יותר נכון, בעוטף. לא, אבל נפלו עוד כמה. נפלו עוד כמה, אבל בשטחים פתוחים. אתה עוד יותר רחוק בקריית אתא, אני קרוב עם כבר. אנחנו במקומות בטוחים. אבל צריך רק נעדכן את מה שבחלק מכלי התקשורת הרי לא יעדכנו, שגם כעת בשעה הזאת עדיין מתקיימת הפגנה ומחאה מול הבית של ליאת בן-ארי במושב חירות. נדבר על זה עוד מעט. היום כבר פרסמו שצריך הבטחה, היא מאוימת. אנחנו די שכנים עם ככה. אתה יכול גם להצטרף. אם היא במושב חירות, אני בהחלט רואה את עצמי מצטרף לאחת ההפגנות. הנה, קיבלתם חיזוק שם. בהחלט אני רואה את עצמי... פליצוק מהליכוד והחבר'ה שנמצאים. בהחלט רואה את עצמי מצטרף. ואם כבר דיברת על הפגנות... מול סגרו לכם את הכניסה לקיסריה. אני... לא, שטויות, פוסטמייסס. אני... אנחנו לא צריך לצאת, זה שטויות, כן. אני... לא, אני דווקא יצאתי.
אני צפיתי אתמול בחדשות בערב מוצאי שבת של ערוץ 12. מצלמים את המפגינים באותה רחבה שאנחנו מכירים כל כך יפה, כיכר פריז. שנינו יודעים שכשהרחבה הזאת מלאה עד אפס מקום, לעולם לא ייכנסו שם יותר מ-3,000 איש. 3,000, נכון. לעולם, אחד לא. עומד נוסבאום, אדם היום ונורא. לא, מה, אתה מכיר אותו אישית? ומה, כן. הוא מדבר תקשורתית, הוא מדבר... לא, לא, הוא אומר זה, לא. פשוט נורא, ומכריז ככה. יש כאן 15,000 מפגינים, ומיד הוא מעלה איזה מין אדם, שהוא לא מראיין אותו, הוא מדובב אותו. הוא מדובב אותו, הוא היה דובר ההפגנה בכלל, נוסבאום. ובלי שום ויכוח איתו, הוא מוציא ממנו הצהרה שזה לא נכון, יש 25,000 מפגינים כאן במקום, ושנינו זוכרים, כשאנחנו היינו לפני 10 ימים שם, כשהיו 150 מפגינים, ערוץ 13 מודיע, כעת, עכשיו, אלפים. לא הפגינו, כעת, עכשיו, מפגינים אלפים. הרי עוד זרם את אמר 500, יאללה. נגד נתניהו. לא, אני, תשמע, לפי דעתי, אני לא מסכים לתזה שלך שהכיכר המלאה היא רק 3,000, אני חושב שהיא הרבה יותר, אבל מה שכן, אני חושב שהמספרים שאתה אמרת בכל מקרה, הרבה יותר למספרים שהם אומרים, אבל אני מציע לך תפיסה משועשעת לראות את זה. אתה יודע, אני לא מסתכל על המספרים. אני לא מסתכל על המספרים. מוטי קסטל שלנו מסתובב שם כל הזמן ומצלם ומתעד, ואתה רואה שם, סליחו לאנשים כאלה, אז אני אגיד לך, נכון. אז אני אגיד לך כמה דברים על זה. קודם כל, אני רוצה להשבית את השמחה של כמה, תודה רבה. זה הפופקורן שקנית לי קודם. שאתה קנית לך, כן. רוצה להשבית, הגיע הזמן שתקנה לי משהו. רוצה להשבית את השמחה של חבריי. אני רוצה להגיד לך משהו, השמאלנים הנחמדים האלה חיים בבועה של עצמם. לך אין הרבה חברים שמאלנים בפיד, לי יש די הרבה עוד מהעולם הקודם. לא, יש לי. ואני רואה את השמחה שלהם, כמו כלב שרוקד סביב הזנב של עצמו, כמו כלב שמנשק לעצמו את מה שהוא יכול לנשק. אני רואה את זה שהם בטוחים שהם לקראת הפיכה. לא הפיכה בלתי חוקית, אלא לקראת שהשלטון ייפול. 11.5 שנים כל יום. ביבי לא יכול יותר לסבול ויגיד, איני יכול עוד ואני פורש, למה? כי הם מאמינים לשקרים של עצמם. הם שמה, הם 3,000 איש, או 4,000 נגיד. ואז הם קוראים שנוסבאום אומר 10,000. לא, 15,000. ואז חברים שלי בפייסבוק כותבים מאות אלפים, ואני שואל אותם למה. והם מתחילים להאמין לעצמם, ושום דבר לא יצא מזה. עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אם נטבג היה פתוח, ואם המועדונים היו פתוחים, כל מספר שאנחנו מסכימים עליו, יורם ואני, היה יורד בחצי לפחות, כי חצי היו במועדונים, זה מתכתב עם מה שאמרת על איך שהם נראים והריקודים והזה, וחצי היו בחול. אז אני חושב שהימין, דרך אגב, צריך גם לא לחלוט, צריך לעשות הפגנות של לה פמיליה ליד. יש את הסרטון שרצת בו, שואל אותה, מה את עושה כאן? והתקשורת כמובן, בדיוק. זה לא יפה. סליחה. והתקשורת עושה פה שוב חלק גדול מהתקשורת, מעשה מכוער. כי הרי ידוע שבעולם המודרני קורה מה שאתה מדווח עליו. אז הם ממציאים פה מציאות. זה לא הפגנות אמנויות, זה לא תנועת מחאה, אבל תתנחם בעובדה שככה המפח נפש יהיה יותר גדול, אם אתה שמח לידם. אני לא. אני לא מתרגש, אתה דיברת על חיים בתוך הבועה של עצמם. אני זוכר, אני לא אשכח את זה בחיים. בערך 10 ימים לפני הבחירות של תשע"ה 2015, מצלמים איזשהו ערוץ טלוויזיה, מצלם שיח ברוטשילד, שני אנשים אומרים, אומר לו, אתה יודע, אני כבר 3 חודשים לא ראיתי בן אדם אחד שיגיד שהוא הולך להצביע ליכוד. בוודאי, כן. 3 חודשים, לא ראיתי בן אדם אחד. אחד אפילו לא. ברור, ברוטשילד אין כאלה. לא. וטוב שאין. לא. יכול להיות, זה 80% מהאמת, ו-20% מהאמת, שאותם אנשים, גם אם יש ליכודניקים לידם, הם יתביישו ולא יספרו להם, ולכן הם לא מכירים אותם. טוב, אחרי ההפסקה, אנחנו נמשיך עם כל השאלות שלכם ליד בן ארי. אני רואה פסקת ההתגברות עם הילד שקד. בגבעתיים מזמינים אותנו עם קפה ועוגיות שירה שפיר. אנחנו נגיע גם לגבעתיים, גם גבעתיים יפהפייה, כל האזור הזה של הקניון והפארקים שם, רחוב בן גוריון, מכירים גם את זה. ארי, לא לבעל, לא לבעל מאחורה. אז אחרי ההפסקה אנחנו נהיה עם השאלות שלכם, התגובות שלכם, הנושאים הבוערים, כל מה שיש. מיד חוזרים כאן לטיילת בבת ים, ולאנשים החמים שכותבים לנו בתגובות, מציעים לכם כוס קפה, אנחנו באים, הבת ימים, אין עליכם, מיד חוזרים. שיביאו זירו גדול.
האולפן הפתוח, חזרנו חברים כאן במקום הפתוח, באוויר הנפלא ובעיר הבאמת נפלא הזאת בת ים. אנחנו כאן בטיילת ליד הסנסט, זה נקרא כאן סנסט. ככה למדנו, ובאמת הוויו, הנוף כאן הוא... שקיעת השמש, שקיעת השמש. אנחנו ליד אולמות המפוארים, בניין שנקרא שקיעת השמש, נכון? כן, ויש לי הרגשה שכאן הכל נבנה... לפי החוק, לא כמו אצל ליאת בן ארי. מה אתה אומר? אני מניח, כי תשמע, פה יבנו שלא כחוק, יעשו, יהיו תיקים פליליים, יהיו צווים, מה שאתה רוצה יהיה. טוב, יש דין אחד לכנופיית שלטון החוק, ויש דין אחד לאנשים הפשוטים. אני חייב להגיד לכם שאני שוחחתי ביום כמו בכל דיקטטורה דרך אגב בכל דיקטטורה רק רגע בכל דיקטטורה לנומנקלטורה כלומר הפקידות השלטת יש דין אחר לגמרי מאשר לנתינים האומללים כן תראה, אני דווקא רואה בזה תופעה ישראלית יפה. אתה עובד בחברת החשמל, אתה מקבל חשמל חינם. אתה עובד באלעל, לא, ברוך השם. באלעל, אתה מקבל טיסה חינם. אתה עובד סדרן בבלומפילד, אתה יכול להכניס את האחיין שלך. אתה עובד בפרקליטות, אתה יכול למנוע כתבי אישום. אני חושב שאם אתה היית ראש הממשלה, המדינה הייתה נראית ככה. לא, המדינה נראית ככה. תקשיב, לי יש תמיד אופיס סנגוריאלי, ואני אוהב את ההומור. חוץ מזה, לא יודע. תראה. ליאת בן ארי צריכה היום, לפי דעתי, לכתוב מכתב, שבו היא מבקשת להעמיד לדין את בעלה או אותה. למצוא איזה קומבינה. לא, זה להעמיד... טוב, אבל בוא נעשה לכם רק סדר, מה קורה בעניין הזה. כן. יש את עורך דין ישי אדוארד, שהוא גם סגן וממלא מקום ראש העיר בראש העין. כן. הוא גם המשנה ליושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה במקום. אח של יואב בטח. עכשיו, מבחינה פוליטית, מבחינה זה, הוא לא יכול הוא להגיש את זה, יש תובעת של הוועדה שעושה את העניינים האלה. הוא פנה במכתב לתובעת וסיפר, אמר, אני פניתי כבר כמה וכמה פעמים, ופניתי אליכם, ואני לא מקבל תשובות. מה קורה עם זה? זו אכיפה בררנית יש פה. מה העניין פה? שוחחתי איתו, וארוכות, והוא אמר לי, תקשיב טוב, אני אומר לך, אין, לא היה ולא יהיה מצב שהסיפור הזה לא יאכף על פי החוק, כמו כל אזרח בראש העין, ואומר, אנחנו בראש העין מקפידים, ממש הקפדה, רצינית, על כל התושבים יש כאן המון המון תיקים. עד שזה מגיע לליאת בן ארי, ואני בניגוד להבטחה שלו, מבטיח לך שהעניין הזה, העניין הזה ייסגר בדרך מושחתת זו או אחרת, ללא כלום. אז קודם כל נעדכן גם שאנחנו יודעים שם מתושבים שרק מחכים לראות מה קורה לפני פנייה לבגץ, לא שבגץ בעניין הזה, אבל מנדלבליט יכול להתערב בדבר כזה? הוא לא יכול. מנדלבליט יכול להתערב לבנייה. מנדלבליט בתפקידו כיועץ משפטי לממשלה שולט על כל מערכת אכיפת החוק הציבורית לרבות עיריות. הם כולם בסופו של יום כפופים אליו. ברור, הוא ראש התביעה הכללית, מה זאת אומרת? הוא שולט גם מבחינה רשמית. אז למה הוא מחכה? שסגור את זה עכשיו? גם בתובעים קבלנים של רשות של איכות הסביבה וכל השטויות על זה. כן. לא, אני בטוח, הוא איש ישר, הוא יורה להגיש כתב אישום, בטח עוד מעט. כן, אז אנחנו כאמור מעדכנים שהערב שם הייתה עוד הפגנה, אז הפגנה שלישית, אם אני לא טועה, רביעית ליד הבית של ליאת בן ארי, שם בחירות. והם קוראים לה שם להתפטר. אבל אנחנו רואים שבתקופה האחרונה, אבל אנחנו רואים בתקופה האחרונה, הימין מתחיל לצאת, לא בכמויות, שם אין הרי כסף שמחלקים להם, הם יוצאים בהתנדבות למקומות מסוימים. אנחנו רואים ליד בן ארי, אתמול, ליד הנסיעה חיות, הם ב-11 הם פתחו את המגפונים ואמרו, אתם החלטתם, בגד שלך החליט שבירושלים אפשר גם אחרי 11, אנחנו נשאר כאן. המשטרה צריך לומר, המשטרה צריך לומר, אפשרה להם לפחות עד אחת, באחת אמרו להם תתקפלו, בסדר. ואז הגיע אוטובוס, תזהרו, מי שלא התקפל אתם עולים פה לאוטובוס עצורים, החרימו שם המגפונים, לקחו את הדיבורית, החרימו את הדיבורית של אם תרצו, זה לא היה קורה בשמאל בחיים, אני ברור, אומר לך. ברור. ובנוסף עצרו את שפי, ודורון עוד פעיל שם. דורון אברהם נעצר? שהם ריססו, נעצר, הוא כאן. זה מזמן היה. אני מדבר איתך אתמול בלילה. אתמול עוד פעם. שריססו כתובות. עכשיו, זה שאסור לרסס, אין בכלל שאלה, חשדת פן מרקרקעין לכולם זה, אבל בוא נלך לירושלים, אלינו מלא סרטונים היום, מתקופה ארוכה, רססים כתובות ליד השוטר, ולא קורה שום דבר. מה אני אומר בכל שידור, בכל הופעה תקשורתית? ה-DNA של כנופיית שלטון החוק זה אכיפת חוק בררנית.
זה ה-DNA, זה המהות. מפה הכל מתחיל. דין אחד לי ולמקורביי ולאנשי שלומי וכיוצא באלה, ודין אחד לכל השאר. ובמיוחד, דין אחד בהפגנות של השמאל, ודין אחר לחלוטין בהפגנות של הימין. חד וחלק. זה ה-DNA של העסק. אני אחראי על הקשר על הציבור, נכון? אז דניאל... לבלי כסף. דניאל בלי כסף? מה הקשר לי כסף? לא, כי אצל יאיר לפיד, הקשר עם הציבור, הוא מקדם פוסטים כל הזמן. לא, אבל אני אעשה, השוטר בדימוס, ידידי הנכבד, דניאל בן דוד מקצרין, שואל מתי מגיעים לקצרין, תסדר איזה משהו, נופש, בית מלון, ברטר, משהו כזה, גם אח שלי שם, והצדיק גלעד קליינר מעדכן אותנו שבת ים נקראת עיר הגאולה, שם הרב סימרוני הקים את בית חב"ד הראשון בארץ. למדנו. יפה, למדנו, וחב"ד דרך אגב, אחד מגדולי סופרי היידיש בכל הזמנים, שלום אש, גר פה. עלה לארץ, גר בבת ים, ונפטר בבת ים בשנת תשי"ז 1957. למניינם. כן, טוב. למניין העקום. כן, למניין העקום. צוריאל שואל אותנו, האם אנחנו מעריכים כאן באולפן הפתוח שיהיו בחירות בקרוב? אני לא חושב. בקרוב או בכלל? בתוך השנה וחצי, נקרא לזה כך. לא, בתוך השנה וחצי אני לא יודע. אבל, בוא נאמר, בחצי שנה הקרובה לא תהיינה בחירות. מדוע? לבחירות יכולות לגרום שתי מפלגות. כחול לבן והליכוד. כחול לבן יודע יפה מאוד שהוא יוצא מהבחירות האלה חד ספרתי. סוף הקריירה הפוליטית של כל מי שקרוב לעסק הזה. הליכוד לא ילך מיוזמתו לבחירות כאשר יש כ-800,000 מובטלים מצד אחד, ומצד שני, סביב סוגיית התקציב, הליכוד יהיה מבחינה ציבורית במצב לא טוב, משום שעל פי הסכם קואליציוני שנחתם אך לפני 3 חודשים, הליכוד הסכים לתקציב של שנתיים. עכשיו, אין ספק שמבחינת טובת המדינה, מבחינת הכלכלה, עדיף תקציב חד שנתי ולאחר מכן תקציב נוסף לשנת 21. אין ספק בזה בכלל. אבל, חרף העובדה הזאת, יש הסכם, ואני חושש מאוד שאם הליכוד ילך לבחירות סביב סוגיית התקציב, וזה מה שיביא לפיזור הכנסת, הוא עלול להיענש קשות על ידי הציבור. אני מאוד מאוד ממליץ לליכוד לא להשתתות ולא ללכת לבחירות בגלל שאין תקציב, משום שיאשימו ולא בלי צדק את הליכוד בעניין. וכמו שבמועד ב' הליכוד נענש משום שהוא פיזר את הכנסת, כך חלילה, אבל סיכוי גבוה מאוד שזה יהיה הפעם, אם וכאשר, אבל זה לא יהיה. אבל זה לא יהיה. בגלל זה, זה לא יהיה. רשמנו לפנינו, מוקלט. טוב. בהחלט. מה אתה אומר? אני אומר שבהתחלה רציתי להגיד שאין לי מושג ותעבור לשאלה הבאה, אבל אחרי ששמעתי את ההרצאה של יורם, אני מסכים עם התזה של יורם. אתה פשוט מסכים. מסכים, לא, אבל זה אחרי ששמעתי. מה אתה רוצה? אני חושב שפירוק הממשלה הזאת יתרחש בקרוב. מתי תאריך הבחירות? קשה לי לדעת, אבל זה יהיה בקרוב. כך אני מעריך. אני לא רואה אפשרות לצאת מהפלונטר הזה. תראה, זה ממשלת זדון, אין ספק, זה ממשלת זדון. אבל אני חושב דבר אחד, יורם. אתה אומר, הליכוד ייפגע, הליכוד ייפגע. אני יודע שבן אדם מגיע לקלפי. כן, כשהוא בא לשים את הפתק, מה הוא יגיד? ביבי או גץ? רגע. זה לא ש... זה יישאר בגוש. רגע, אחת. זה לא שהליכוד הולך להיות 25 מושבים בכנסת. ברור שלא. אבל בבחירות מועד ב', הליכוד ירד מ-35 ל-32, שזה כמעט 10%. זה בהחלט יכול להיות הפעם. אחר כך, הכל יכול להיות. לא, מה שאני אומר, ממשלה שהאחריות כמובן הציבורית עליה, אפילו שברור שזה לא כתוצאה ממדיניות כלכלית לא נכונה, ממשלה לא הולכת מיוזמתה לבחירות עם 800,000 מובטלים, תוך הפרה ברורה של הסכם קואליציוני. לא עושים את זה. נקודה. טוב, רגע לפני ההפסקה, אני רוצה להקריא לכם מה ששמעון ריקלין, ידידנו, מצייץ כעת. מה, כן? מצג אברי מין של גברים מוצג בהפגנה בבלפור, עליהם כתוב בואי שרה להולכים, והפמיניסטיות שותקות.
גם אלה שהמציאו מילים מוזרות להראות עד כמה הם פמיניסטים, וכל הסופרות, נשים, בפורומים שותקות, כי הכבשים בשמאל יודעות היטב את מקומן, בפינה. פתאום הן לא מעוצמות, כי נגד שר המותר הכל אפסים. אני ראיתי לפני שעה וחצי את התמונות האלה בפייסבוק, והייתי בטוח שמדובר במעשה קשף צילומי. לא רוצה להגיד את המילה הלועזית. כן, אנחנו רואים שוב ושוב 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 אני דווקא שמח על כך. אלה שקרואים פמיניסטיות בוחרות את המאבקים הפמיניסטיים. עזוב את הפמיניסטיות, תראה את ההשפעה הזאת שנקראת השמאל הישראלי. תראה איזה תת רמה, איזה גועל, איזה רפש. רפש. פשוט, וזה טוב, אני אומר לך, זה טוב. מההפגנות הללו השמאל יצא במצב יותר גרוע מזה שהוא נכנס אליו. א', אין לי שום ויכוח אצלך, וזה גם, אתה יודע... והפגנות, אין לי שום דבר נגד הפגנות. שיפגינו. אני רואה גם תמונות של כל מיני חברים וחברים של חברים שלי בספר הפנים. אנשים, נגיד, שהגיל הממוצע בין 40 ל-50, אולי קצת פחות לפעמים, בעלי מקצועות חופשיים, שיש להם רווחה כלכלית, והם מציגים את הילדים החמודים שלהם, כותבים ביבי קקה, ביבי פיפי ו... ביבי עליי, פיפי ולך לישון, כל מיני דברים כאלה, ואני אומר לעצמי, וואו, כן, וואו, וואו. וואו, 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 אז מהוואו הזה זהו, אני יכול לעשן? להפסקה, לא מעשנים בערוץ 20, נקודה, לא בחוץ. מה עוד לא עושים בערוץ 20? אז אחר כך לא, נדבר עליה, בהפסקה, יש לך זמן, יש לנו זמן בהפסקה, כל מה שאתה עושה, לא עושים. לא עושים, בבת. כן, הפסקה טוב. כאלה חברים, אנחנו מיד חוזרים כאן לטיילת בבת ים, מיד, מיד, מיד. פתוח, חזרנו כאן, חברים, טיילת בת ים, איזו אווירה, איזה כיף, יש כאן תושבים שבאים כל הזמן ובאים לומר שלום, יש כאלה שמפתיעים אותנו כאן, מפנקים אותנו, עומד ככה ננסה להריח מי מהם. אבירם זאבי, יושב ראש ארגון עד כאן, ערב טוב. ערב טוב. תשמע יורם, למה ביקשתי שהוא יבוא היום? אנחנו דיברנו באולפן הפתוח לא פעם, לא פעמיים, היינו בטוחים שהנה בחור בשם פולק, אנרכיסט, יעצר על ידי משטרת ישראל. ומסתבר שאנרכיסטים זה שפה אחרת במשטרה. תספר לנו את הסיפור למי שלא זוכר. בוא נתחיל את ה, אתה יודע, המילה אנרכיסטים או משגורה, נפוצה, הפכה להיות מטבע לשון. יש אנרכיסטים שמובילים את התנועה הזאת, ואתה יודע, הם שמה כבר עשרות שנים עוד מעט, אותו עשרות שנים, 15-17 שנים, שמובילים הפגנות כל יום שישי נגד חיילי צהל, נגד שוטרים. באמת, במלוא מובן המילה, לא כאילו, לא על יד, אנרכיסטים פר אקסלנס. והסיפור שלנו הוא על בחור בשם יונתן פולק, אחד המנהיגים המובילים של העניין הזה. כל יום שישי הוא בקדום, מארגן הפגנות נגד חיילי צהל, נגד שוטרים. מדובר באירוע שהוא כבר מתגלגל, זה אירוע עדכני, חודש, אוקטובר, חודש עשירי, שנת 2019, הוא חוסם ג'יפ של מג"ב, חוסם ממש בגופו ובסלעים ג'יפ של מג"ב, בזמן שהחברים שלו הערבים מהכפר בסמוך, מפוצצים את הג'יפ הזה באבנים. ובנקבות האירוע הזה הוא מוזמן לחקירה, מן הסתם הפרעה לשוטר, תקיפה, כל הדברים האלה. כתב הארץ, אל ארט. הוא גרפיקאי. גרפיקאי באל ארט. נכון, okay. גרפיקאי ב... בזמן שכביכול המשטרה הייתה צריכה לצורת, הוא היה שם. נכון, עכשיו הוא היה נמצא שם, הוציאו נגדו צו מעצר. במקביל רצה הקובלנה הפלילית שלנו שבעצם מפשילה לאט לאט, והוא מגיע או לא מגיע לדיונים. אז בעקבות דרישות שלנו ועוד דיונים ועוד דיונים, מביאים לו צו הבאה, צו מעצר, עוצרים אותו אחרי כך וכך ניסיונות, הוא נעצר בסוף, מגיע לדיון, מביאים אותו גם לסיפור הזה, ואנחנו אומרים, הבחור נעצר, תשתמשו בו, תקחו, תמשיכו, לוקחים אותו, מביאים אותו לדיון, אומרים לו, אוקיי, יופי, באת, לא באמת בא, הביאו אותו, פעם הבאה תקפיד לבוא, לא מגיע. בינתיים כבר יש שלוש תלונות שעומדות, שתיים הן של משטרת ישראל, אחת היא מה שנקרא קובלנה פלילית שלנו. עכשיו שוב, אנחנו נזכיר, זה מדובר באירוע שבו הוא מפריע לשוטרים, חוסם אותם, ובזמן הזה מפוצצים את הג'יפ באבנים. זה לא משהו קל, זה לא משהו פעות, זה לא שלט, יריקה, כתב אני לא אתן שירות לשוטרים, אתה יודע, גם את זה ראינו. לא ריסס כתובות על האדמה. זה יכול להגיע אפילו לעבירה של ניסיון לרצח. אפילו עד כדי ניסיון לרצח. נכון, כי אם במקום אבנים
או מספיק שאתה מדבר. אבנים, מטר אבנים יכול להרוג. האבנים, האבנים נזרקו בכוונת מכוון, בידיעה ברורה שפגיעה באדם יכולה להביא למותו. אבל אם הוא לא זרק, אז הוא המעורבות? לא, לא, לא. אפשר לומר, הוא הרי המדרבן. בדיוק ככה, בדיוק ככה. מה זאת אומרת? יש עבירה פלילית ספציפית לגבי מי שהוא היוזם והמדרבן, מעודד, כן. עבירה פלילית, גם אם הוא לא פיזית נכון. משתתף בעבירה. הרי תראה, הקובלנה שלנו... קוראים לזה בלשון משפטית, המשדל. המשדל. אתם יכולים להסביר לי איך אחד כזה לא עצור ונמצא מאחורי סורג ובריח, במיוחד כשיש נגדו צו מעצר? שוב, חד וחלק. הועיל והוא איש שמאל קיצוני פנאטי. הועיל והוא חלק מהמשפחה הארורה של אלארד. דינו הוא אכיפת חוק עדינה, אססנית, בלתי רצונית, רק כאשר ממש מכריחים את המשטרה לעשות משהו נמוך, נגד אחד כך. לזה, כן. אני אומר, בדיוק. הוא בכלל לא מכיר ברשויות לשפוט אדוני, אותו. הוא הרי מגיע לבית משפט, אומר להם, אין לכם סמכות לשפוט אותי. תאר לא לעצמך, בכלל. אותו אירוע בדיוק, אחד על אחד, קורה ביצהר, ותושבים של יצהר עושים אותו דבר. גם מעצרים ידים וגם משתלטים על הישיבה. כן, בשנה וחצי. אתה מבין, אני אומר לך. הרע. שוב, שוב, לא בכדי נשיא מדינת ישראל לפני 18 שנה כשהוא היה נרדף בעצמו כדי למנוע את מינויו לשר משפטים, אז קינה את כל החבורה הזאת כנופיית שלטון החוק. הנה, יש לך כנופיית שלטון החוק במיטבה סביב הפרשה שאתה מדבר עליה. תראה, הרי הקובלנה הפלילית שלנו מראה איך לאורך 10 שנים, זה לא אירוע אחד ולא 2, 10 שנים, הבחור הזה מגיע להפגנות. אין תום לב, אין כלום בכל, זה הרי אתה יכול להגיד לי, פעם ראשונה באתי להפגנה ופתאום היא נהייתה אלימה. בפעם השנייה חשבתי שיהיה שונה, ודברים השתנו. לא, לא, הוא המסית, הוא המסית. אתה יודע, בפעם השלישית אתה כבר לא יכול להתחבא מאחורי הדבר הזה. עכשיו, 10 שנים, ההפגנות האלה שאתה חבר בהם, אתה שותף בהם, אתה יוזם אותם, ואתה מביא להם אנשים מחול, ואתה מארגן את כל האופרציה הזאת. פעם אחרי פעם נזרקים שם אבנים, נפצעים שם חיילים ושוטרים. הכוחות בשטח כבר לא יודעים איך לאכול את הדבר הזה, מה לעשות עם זה. אתה יודע, זה אנשים, זה חיילי מילואים, זה חיילים בסדיר, זה יחידות מובחרות שפשוט לא יודעות מה לעשות מול הדבר הזה. תראה כמה שנאת ישראל יש באדם כזה. הוא שטוף בשנאת ישראל מכף רגל ועד ראש. אבל אתה יודע, זה כמעט כל המערכת של אלארד. יש שם בן אדם בשם אורי מסגב. אתה יודע, הוא שולח מסרונים, בין השאר למשל לבני ציפר, שמדינת ישראל נמצאת באותו מצב שאדולף היטלר ימח שמו וזכרו היה בימים האחרונים בבונקר שלו בברלין. ככה. אתה יודע, באותו עיתון הארץ באמת. אל ארד. כותב יונתן פולק מאמר יומיים או יום אחרי מעצרו, כנראה מאמר שמה שנקרא היה מוכן לשיגור, ואמר עלינו להצטרף, אומר עלינו להצטרף לזורקי האבנים ובקבוקי התבערה. חד משמעית. עכשיו, על מי זורקים את הבקבוקי התבערה והאבנים? ושום דבר לא נעשה בעקבות האמירה הזאת. פונים כל הזמן, יושבים על המשטרה, מבקשים מהם תאכפו את החוק נגד העבריין הזה. חד משמעית, נקודה. אין יותר מדי. אנחנו כל הזמן עוקבים אחרי העניין הזה. כמובן, עושים עוד הרבה דברים אחרים והרבה חשיפות וגילויים. אבל המטרה היא להביא את הדינן הזה לבית דין סוף סוף, שמישהו שם יקבל את העונש שמגיע לו, על זה שהוא זורק כל יום שישי אבנים על כוחות צהל לאורך עוד כל חזון למועד. ומה שנקרא, ובסוף מתדלק גם גזרות אחרות בכל הארץ, על בסיס האידיאולוגיה והרעיון הזה. ורם זה, ואני חייב להגיד לך שגם פניתי למשטרה לבקש בקשת תגובה, עוד לא קיבלתי, אבל אנחנו נעקוב יחד איתך אחרי הפרשה הזאת, לא מרדימים פרשות אצלנו כאן בערוץ 20. תודה רבה, יושב ראש ארגון עד כאן. ארי, בוא, תביא לנו את האנשים הטובים כאן שיש, איזה יופי.
כן, בוא תיכנס, אנשים אבי. אנשים שומעים שהגענו לך. תראה, שאני ידעתי שאני אבי, בוא תשכח. הנה, יש שאני... רעיון, קדימה, אתה מראיין. זה אביוס, לא, אני אציג אותו. כשאני אמרתי שאני רוצה איזה סוג של משקה, נפלט לי, כי אסור להגיד מותגים בטלוויזיה, פרסומת סמויה. אז ישר הגיע אבי, הביא לנו את המשקה הזה, הביא קפה, שלוש קפה הפוך. ארבע קפה הפוך, סליחה. והוגה, רגע. שחתכתי אותה במיוחד. אז למה עשית את זה? הוא רוצה לשבח אותך. כי אני אוהב אתכם. כי אתם הפנים האמיתיות של המדינה, של התקשורת, אתם הקול שלנו. אנחנו מחכימים ממכם, אני אישית מחכים ממכם, מחכים משפטל, מבועז, מהאהבה של המדינה הזאת, מהרצון שלכם לראות את הפנים האמיתיות של המדינה הזאת ולא הדברים האחרים שמראים לנו. ובגלל זה... אני יודע שאם אבי היה יודע בצהריים שאנחנו פה, יש לו, הוא לא רוצה, הוא מתבייש, יש לו קייטרינג, הוא עושה למשפחות הכי מבוססות בארץ, קייטרינג של על אש, הוא היה עושה לנו בשרים על אש, אם הוא היה יודע. טוב, בפעם הבאה בוא הנה בצהריים. מדהים. כמה זמן אתה גר כאן, אבי? 8 שנים. 8 שנים, אנחנו מדברים על זה, שפטל כאן ואריק, כשהגענו, איך העיר הזאת התפתחה. פשוט מדהים, זה בשנים האחרונות ממש. נכון, וזה עוד כלום, עוד אמורים לבנות פה, רק היום הצעיר ראש העיר צביקה ברוט על המלון שאמורים לסיים אותו בעוד שנה, עוד 3 בתי מלון, מתוכנן פה... מנופים בכל מקום אנחנו רואים. אז למה אתה לא הולך להפגין בבלפור? כל כך רע פה. נכון. לך תפגין, ביבי השם, שהכל פה צומח. זה מה שלא רואים ולא יודעים, אבל רואים בסדר, כל ההפגנות, זה מה שאנחנו מדברים על ההפגנות, זה אפילו לא מנדט אחד. אז בוא נגיד שכל בסדר, אז בוא נגיד שכל מצביעי מרץ יצאו לרחובות, ועוד 45-50 מנדטים. זה הכל. שמעת את הפרשן הפוליטי. יש פרשנות טובה מזאת. חבר שלי, כן, יצא לך חברות בפייסבוק, תאשר אותי. ברור. תודה רבה לך, אבי. אבי, תודה רבה. באמת תודה רבה, תודה. אנשים חמים, בכל מקום שאנחנו מגיעים, היינו בקריית שמונה, והגענו כאן. הנה, עושים לנו שלום כולם. תודה, תודה. בת ים, איזה אנשים, באמת. אנשים? לא מהיום. לא, תשמע, אני אגיד לך משפט בגדול. עם ישראל הוא עם נחמד. את מוזמנת כאן לשידור, לדבר, בואו נשמע אתכם, כולם. עם ישראל... אנחנו פה בשבילכם. עם ישראל... עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, יש לה מבטא. מה השם שלך? מה השם שלך? היא מצרפת, בחורה מאוד נחמדה, כן. לא. היא אמריקאית, קנדית וישראלית. אני טעיתי, חשבתי, מבטא צרפתי וזה. בקיצור, היא הודיעה טובה. עם ישראל, עם ישראל הוא עם נחמד, בגדול. רובו המכריע, רובו המכריע. בואו נעשה קפיצה באמת לפני הפסקה, 2 דקות לפני הפסקה האחרונה, כותבים כאן על פסקת ההתגברות, אופרה שואלת מדוע אלת שקד לא הגישה את זה כשהייתה שרת המשפטים. אז ככה, בואו נעשה סדר בעניין הזה. אז ככה, קודם כל היא לא הגישה את זה משום שלא היו 61 אצבעות שיצביעו עבור זה. שנית, פסקת ההתגברות היא אסון, משום שפסקת ההתגברות נותנת לראשונה תעודת כשרות לבגץ לפסול חוקים. אין לו כרגע, אין לו, לא. פסקת ההתגברות אומרת, נכון, אנחנו הכנסת ב-61 אצבעות יכולים לבטל החלטה של בגץ לפסול חוק, אבל בזה אתה מכיר בעובדה שבגץ מוסמך לפסול חוקים. כיום אין שום חוק יסוד, קל וחומר חוק רגיל, שמתיר לבגץ לפסול חוקים. אין דבר כזה. יתרה מכך, הפרוטוקולים של ועדת חוקה, חוק ומשפט, שדנה בחוקי היסוד, מלמדים בגלוי ובאופן הכי ברור, שלא הייתה שום כוונה להעניק לבגץ סמכות לפסול חוקים. לא באנו להקים אז... בית משפט לחוקה, אמר יפה. יושב ראש הוועדה אוריאל לין, יפה. ב3 בלילה, כשהחוק הזה עבר ב-41-27, לא, לא, 32 לעומת 25. בסליחה, אוקיי. התאריך העברי שהחוק עבר, דוס וייסך נשת. קורה? אבל זה היה, רגע, אבל אני אגיד לך בערך. זה היה באדר או בתחילת ניסן תפשין נון גימל. טוב, אנחנו נמשיך עם זה, כי זה מאוד מעניין הנושא הזה שבהחלט התגברות, כולם מדברים על זה. בהחלט. וראינו גם את ההצעה של קארי במשהו אחר. אני באמת רוצה להרחיב. צריך להרחיב בעניין כדי שהציבור יבין. אנחנו יוצאים כאן להפסקה האחרונה בטיילת בבת ים, אנחנו נתנפל עכשיו על השקיות שהביא לכאן אבי אוס, התושב הנפלא מכאן.
ומיד מיד נשוב אליכם כאן בבת ים. איזה מקום, לא רוצה ללכת הביתה היום, לא הולך. האולפן הפתוח, אנחנו כאן בבת ים, בתיילת של בת ים. איזה תענוג, הקפה הטעים, ההוגה שהביאו. אני לא אוכל לשתי עקר, הכל בסדר, רק הסתכלתי. הכל, אתה מסתכל עליי, אה? לא, אני אומר, אתה לא אוכל, בסדר. צריך פסקת התגברות אצלי בבית, בעניינים האלה. עושה לך את המוות? לא, לא, עושה לי את החיים, צריך לומר. טוב שיש דבר כזה, כן. בוא נחזור לפסקת ההתגברות. כן. ובכן, פסקת ההתגברות... היא אסון משפטי, היא פיגוע משפטי, משום שלראשונה באמצעות חוק יסוד תינתן לבגץ סמכות רשמית וחוקית לפסול חוקים, סמכות שאיננה קיימת היום. הדרך לסלק מבגץ את הסמכות שהוא נטל לעצמו ללא סמכות לפסול חוקים היא חוק יסוד מקיף ושלם שנקרא חוק יסוד הפרדת הרשויות, והוא אמור לעקר את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ, בראש ובראשונה את השוד המשפטי בדמות סמכות לפסול חוקים, וגם להחזיר את זכות העמידה, וגם להחזיר את דוקטרינת אי השפיטות, וגם לבטל לחלוטין את הסמכות של בגץ מחמת אי סבירות בעיני שופטיו לפסול מעשה שלטוני כלשהו. זה מה שצריך לעשות, ואני מאוד מאוד מתפלא שהילד שקד... זה מה שצריך לשאול אותך, איך אז היא מגישה את זה? אני אגיד לך, זה נועד להביך את הקואליציה. בוודאי, לתקוע אצבע בעין, כמו שיאיר לפיד לפני שבועיים מגיש את זה לחוק. זה בסך הכל נועד להביך את הקואליציה, שום דבר אחר. אבל הליכוד ככה יצא בטוב מהסיפור הזה, עוד לפני שבכלל עלה, כי ש"ס ויהדות התורה אמרו שאנחנו מצביעים נגד. בסדר, נו, מה זה משנה? בסוף החוק הזה... היא לא ציפתה לקבל את זה משם. דרך אגב, אני בניגוד ליורם יכול לחיות בשלום עם המצב לפיו תהיה פסקת התגברות כוללת, כן? זה יותר טוב מהמצב הנוכחי לפי דעתי. מסכים איתך שיש בזה פגם מסוים, אבל בכל מקרה עוד לא ראיתי מישהו מציע את זה לגמרי, וברור לחלוטין שימינה מציגים את זה כתריז בעין. אני אגיד לך אבל את הבעיה... בגלל שאנשים נודדים במהירות מהקואליציה לאופוזיציה, זה כבר מגעיל. אתה מבין? שהם פה הם אומרים משהו אחד, שהם שם הם אומרים משהו שני. אגב, מה הנימוק שנתנו אגודה וש"ס שהם יצביעו נגד? זה מעניין. זה לא מעניין, אתה מתעסק עכשיו בתקציב, בדברים האלה. שהם הקורבן הכי גדול. זה הנימוק, הם לא רוצים ללכת לבחירות. כן. ברור. כן, אז... ברור. להם המצב הוא מצב טוב. טוב, זה אני לא... תראה, אין שום סיכוי שזה יעבור, לא בגלל שש"ס ואגודה נגד, גם אם היו בעד, למרבה הצער, זה לא היה עובר. אבל, בכל זאת, אי אפשר להתעלם מהעניין שהמהלך באופן בסיסי הוא לא מהלך חקיקה, אלא מהלך של פרובוקציה. מהלך של פרובוקציה, ושוב, בכל מקרה לא יעבור העניין הזה. אגב, אנחנו רואים... אם כי אם היה עובר, זה לא היה מביא לבחירות. כחול לבן לא היה הולך לבחירות על העניין הזה. כחול לבן לא הולך כנראה לבחירות על שום דבר, הכל בכאילו. שוב, אני מסכים איתך לחלוטין שמחינת כחול לבן, כל מהלך, סיום הקריירה הפוליטית, בוודאי בתצורה שהיא נמצאת עכשיו. צריך לומר את הדברים האלו. שרל מבקש לשאול אותנו, כן. הוא לוקח את זה מתוך החוקים האלה, את, ה... ש... את ההצבעות האלה שהוא בכנסת ושל הליכוד הבריזו שם החברים, על הירי בנגמש בתוך הליכוד, מיקי זוהר, קרי, כל הסיפור הזה. יש גם בתוך הליכוד מין, בוא נאמר, נשים את הדברים על השולחן, שתי קבוצות. דגים מסוג כזה ודגים מסוג, אבל שתי קבוצות. תראה, אין בליכוד מחנות. יש יכולים להיות כל מיני משחקי כוח, יכולים להיות חילוקי דעות סביב סוגיה כזאת או סוגיה אחרת, אבל בליכוד אין מחנות. אין מחנה גדעון סער למשל, אין דבר כזה. הוא הלך לבחירות, זכותו, אם כי לא בזכותו בכל מקרה, כן, אבל עשה טעות איומה שהוא הלך לבחירות להתמודד מול נתניהו כשבשיא המצוקה של נתניהו, סוג של תקיעת סכין בגב, אבל אין מחנה גדעון סער בליכוד, ואין שום מחנות בליכוד, וטוב שכך. אני זוכר את הימים, מחנה ארן שמיר, מחנה לוי, מחנה שרון, מחנה דוס, מחנה ינץ, כל מיני מחנות נעלם, לא קיים יותר בליכוד. מה אתה אומר, יריב בנגמש בליכוד? שיורם צודק. אתה עכשיו מצביע ליכוד, לא?
אתה כל פעם משהו אחר. אני אחרי שהודעתי לפני חודש בעקבות הביקורת שלי על הקורונה, על הטבלה של הקורונה, שאני לא מצביע יותר נתניהו, אז אחרי שבועיים שלושה חזרתי כבר להודות שאני... הוא מה שאמרתי קודם, אתה נכנס מאחורי הפרגות. לא, כן, אני לא ראיתי את השבועיים שלושה האחרונים, ראיתי את כל האנטי נגדו. אבל בוא תראה איך הוא מתעצבן. בוא נאמר, כבוד השופטת דורית פיינשטיין, החלטות כאלה עוזרות לי. בוא תראה איך אתה מתעצבן. מי הראשון שקפץ וזעק שהוא לא יצביע נגד ההתגברות? בלי קשר לתוכן שלו. ליברמן. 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 מה אתה אומר? כן, אין. תשמע, ליברמן באמת זה נוכל פוליטי נמוך ורמאי פוליטי גבוה. הרי הוא אמר בסך הכל לפני כמה שבועות, נתניהו בכלל לא רוצה להקים ממשלה. הוא לא רוצה להיות ראש ממשלה. הוא רוצה עסקת טיעון וללכת הביתה. הוא אמר את זה בצורה הכי גלויה. מה נשאר מזה? מה נשאר מזה? ליברמן, וגרוע מכך, בשלב מסוים, בימים הראשונים לאחר הבחירות מועד ג', לפני שהאוזר והנדל ואורלי לוי תרפדו את המהלך של הקמת יודנרט בראשות יזבק, לפני שזה קרה, ליברמן היה מוכן להצטרף ולהקים את היודנרט הזה, רק בלבד לסלק את נתניהו. אין מעשה נבלה, אין בור תחתית שהוא לא מוכן לרדת אליו כדי להיפטר מנתניהו. כן, אפרת אביטל כאן, כתבתי בדיוק את השאלה שלה שאני לא אפספס, למה החרדים לא רוצים בחירות? אני אתן את הערכה שלי. הסיפור של החרדים שומרים על, על, על המנדטים שלהם פחות או יותר, שס... אחד מחזק, יותר, כן, אחד פחות. כן, אחד לפה, אחד לשם, אבל בגוש החרדי זה נשאר. כן. אני חושב אני כמעט בטוח בזה ומשוכנע שהחרדים היום במצב של הקורונה, הרי הציבור הכללי, הציבור הכללי, הרי לא יהיו עכשיו כנסים ועוד פעם מתכנסויות וראש הממשלה בנתניהו בעיר שלי אצל יעקב פרץ בקריית אתא עם אלף איש, אלף איש בחוץ, כן, כבר לא ייתנו לא לזה. נכון. החרדים לא, והאפשרות הבאות זה טלוויזיה. טלוויזיה, עיתונים, וזה חרדים, אין להם את כלי התקשורת שיש בציבור החילוני בשביל, אתה לא תוכל להגיע אליהם. תתקשה מאוד להגיע אליהם במערכת הבחירות. ככה מגיעים להפך, אני חושב שהחרדים להפך, יש אחוזי הצבעה גבוהים, הולכים להצביע לפי הרבי. רגע, רגע, בועז, תראה, יש היום, בניגוד למה שהיה לפני 10 שנים, שהיה עיתון חרדי אחד המודיע, והתחיל לצאת קצת יתד נאמן, היום יש תקשורת חרדית ענפה ביותר, לא רק עיתונות, לא רק עיתוני סוף שבוע, אלא גם תחנות רדיו חרדית. אבל עדיין אין את השטיבלך ואין את בתי הכנסת, המקומות שבאים אליהם בכל דבר. אז מה, אז אחוז ההצבעה יהיה יותר נמוך? ולשם מגיעים הפליירים והעיתונים. לא, לא, לא. זה פחות תודה, מה? לא, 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 אני חושב, אני חושב, סליחה, סליחה, אני לא מסכים איתך ואני חושב ש... כיפונים, אני רואה שאתה מסכים. תשמע. לא הסכים, אז אני אגיד לך, הקהל החרדי לא מחכה לתקשורת ולא מחכה לפשקבילים ולא מחכה לפליירים בשביל לצאת להצביע. הוא יוצא ויצביע, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו למגינת ליבם של חבריי השמאלנים. המאזן הדמוגרפי במדינה הוא כזה שהערבים והיהודים הרגילים, כן, החילונים, כן, מביאים 3 ילדים בממוצע, אוקיי? הממוצע הזה עולה אצל הסרוגים ועולה עוד יותר אצל החרדים, ככה שהכוח האלקטורלי של מחנה הימין בסופו של דבר החרדים במחנה הימין רק ילך ויגדל. אנחנו חוזים פה נכון. בפרפורי כסיסה של הצד השני טוב. ובגלל זה הוא מתנהג ככה. ארי, כן. אתה תקריא את השאלה של ישראל. מה ההבדל בגץ או בית משפט לחוקה? לא, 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 לא. אז אני אגיד מה הפרופו שאמרתי. קודם כל, בית המשפט העליון יש לו 2 כובעים. כובע אחד זה ערכאת עירור או פלילית או אזרחית על בית המשפט המחוזי. בית משפט לעירורים. וכובע שני זה בית משפט גבוה לצדק. לא זה ולא זה קרובים לבית משפט לחוקה. בית משפט לחוקה במדינות רבות בעולם זה בית משפט שמורכב מהפסיפס של האוכלוסייה, מה שלא קורה בארץ. לבית משפט לחוקה באמת יש תוקף מוסרי לשנות או לפסול חוקים של הרשות המחוקקת, נגיד, שלום לך, בגלל חשבתי שהביאו לנו מתנה, בגלל שיש לו תמיכה מוסרית מהעם, הוא בא מן העם. זה בית משפט לחוקה ואין בארץ, ולכן אין סמכות מוסרית ולכן בגץ כן. בראשות ברק כן. כל כך התנגד להקמת בית משפט לחוקה, בוודאי. משום שבית משפט לחוקה הוא מוסד דמוקרטי, בוודאי. ואילו ברק הקים את הדיקטטורה של בגץ. כן,
כן, תסתכל, שולחים לי כאן תמונה מהמעל, ואני גם רואה כאן את התגובה של נדב טיבי. צופים בתוכנית מהמעל תמיכה בראש הממשלה בבלפור. אה, בבלפור? איזה יופי. שם עכשיו במעל. אז רגע, שלום חברים, מה נשמע? אגב, למי שלא יודע, אני מבקש, אז רגע, אם זה מעל תמיכה ראש הממשלה בבלפור, אני אומר ככה, שהשמאל רק מחכה לכל גידוף, לכל משהו שנראה כניסיון תקיפה, ואני קורא לחברים שמפגינים, ואני יודע שרובם הגדול הם כאלו, אבל למי שחושב לא להיות כזה, לא לעשות עבירות על החוק. עכשיו בוא נגלה לכם משהו, יש שם עדיין את המעל של השמאל שנמצא שם כל הזמן. חבר'ה נחמדים. נגמר להם התאריך, התחילת החודש, אני יודע שהרישיון נגמר. כן. מה אתה אומר יעשו עם זה? יעריכו את הרישיון. לא צריך להאריך גם, אפשר גם בלי רישיון. זה גם נכון, אבל בכל מקרה יעריכו את הרישיון. תשמעו, אני רוצה באמת לקחת אתכם ל... ואם לא יעריכו, יפנו לבגץ. אז אני רוצה לקחת אתכם לנקודה אחת שראיתי שבאמת לקחה קצת... שידרתי ב-0404 ערוץ 20 אתמול בערב, תוכנית של מוצאי שבת כזאת, וסיפרתי שם שבחודשים האחרונים יש כיסוי שם על הכניסה, על היציאה. מבלפור, הבד השחור הזה שנמצא כל הזמן, אבל הוא תמיד פתוח. כן. עכשיו יש כיסוי, שמה לא יגיע איזה מטורף ויראה לכיוונו של ראש הממשלה. בסדר. זה אורות, אתה אומר לי בסדר. בסדר, יש אורות, בסדר. תראה, הדבר החמור הוא שהיועץ המשפטי לממשלה, שתמיד כשמזכירים אותו צריך לציין, הגרוע ביותר מקום המדינה, הוציא הוראה לא לפתוח בחקירה כלשהי על איומים כלשהם כלפי נתניהו ובני משפחתו, אלא באישור של פרקליט בכיר בפרקליטות המדינה. פירושו של דבר, שאם פלוני ניגש לתחנת משטרה ומגיש תלונה עקב איום ישיר על חיי ראש הממשלה או מי מבני משפחתו, המשטרה לא תעשה דבר עד אשר תקבל אור ירוק מפרקליט בכיר, שזה בכלל בניגוד לחוק, כי החוק אומר נודע למשטרה על ביצוע עבירה, היא תפתח בחקירה. לא תחכה שפרקליט בכיר יאשר לה לפתוח בחקירה. נודע למשטרה כי בוצעה עבירה, תפתח בחקירה כדי לגלות את מי, את העבריין שביצע אותה. וכאן כן, בא מנדלבליט ואומר לא, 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 אתם לא פותחים בשום חקירה עד שאני באמצעות עושה דבריי מאפשר לכם. בעקיפין זה מעודד איומים על חיי ראש הממשלה ובני משפחתו. בקצרה, מה? מה בקצרה? לא, אני כבר חושב על אני כבר חושב איפה אני אצא וכאלה ופה ושם, אבל זה יפה מה שיורם אמר. מה שיורם אמר מתכתב עם מה שהוא אמר מקודם עם חיפה בררנית. קיים סעיף חוק כזה, מה הוא נותן? לכל שוטר גם בתחנה תת תחנה של הפולה להגיד, יש עבירה, אני יכול, אבל אם הוא לא רוצה לחקור הוא אומר אף אחד לא יתלונן. טוב, זהו כן. חברים, אנחנו כאן מסיימים את הילד של בת ים עם האנשים הנפלאים. תודה לאביוס, לאביוס ולכל החברים. גם, כולם כן, כאן באמת, חיבוק הנפלא כאן מהתושבים בעיר הנפלאה הזאת, ומתקדמת, מתפתחת, ואיך דיברת כאן למנורת הלד הזאת. זהו, אז אנחנו מוכרח כאן... ואני מוכרח לחזור למשפט הפתיחה שלי. מיאמי ביץ' נראית היום הרבה פחות טוב מבת ים. ישראל, אין פה ישראל. הנה, טוב, הנה, חברים, כן, עד כאן כן. אנחנו מאולפן הפתוח כן. בת ים, מבת ים לירושלים, לאולפן החדשות. יונתן, מה אצלכם?